שלום, כאן גיא לוי מ-GSM ישראל. אנחנו נמצאים בתערוכת איפה, ואנחנו בביקור באחת מהחברות הגדולות לייצור של כיסויים לטלפונים, ומנהל החברה, מנכ"ל החברה לא פחות, מגיש לנו באופן מפתיע כיסוי למכשיר. אתם לא טועים, זה האייפון 5. זה הדגם הלבן, הנה המכשיר ביד אצלנו, קשה להאמין, אבל אנחנו לא יודעים אם המכשיר הזה עובד או לא, הוא ביקש מאיתנו להדליק, אבל אפשר לראות אותו כאן, במלוא הדרו, מבט קצת על המכשיר, כפתור הדלקה למעלה, צד, הנה החלק התחתון עם החיבור החדש והרמקולים, אין ספק שזה, הנה המצלמה מאחורה, זה האייפון 5, אין פה יותר מדי מה להגיד, הכיסוי עצמו הוא פחות רלוונטי בהקשר הזה, מאוד מפתיע. אנחנו מסתכלים עליו ומקווים שנוכל להראות יחידה עובדת ממש בקרוב. אייפון 5, בלעדי ל-GSM ישראל. תודה רבה.